עכשיו, בטח שמעתם שיד שרה הודיעו שמי שצריך חמצן, הוא לא חייב ללכת לבית חולים, הוא יכול לבוא לשם ולקחת מחולל חמצן, כי ליד שרה יש כאלה. מתברר שהם נחטפו, ממש נחטפו. ואיתנו משה כהן, שהוא מנכ"ל יד שרה. שלום, אדוני. שלום וברכה. מה, עם ישראל בא לקחת חמצן? עם ישראל שזקוק לחמצן כי הוא חולה קורונה, בהחלט. זה התרופה היחידה כרגע, היעילה, המוכרת, וזה מה שמציל את האנשים. אבל אצלכם היו סטוקים של מחוללי חמצן. נדמה לי, אני זוכר את ההודעה שלך אולי, שאמרת, בואו, יש לנו, אין בעיה. בהחלט, היו. אבל בכמויות של 10,000 מאומתים בכל יום, שהם לצערנו הרב מייצרים הרבה מאוד חולים קשים שזקוקים לחמצן, אז אין ברירה, אלא פשוט לגשת לסניפי יד שרה ולקחת חמצן. אגב, זה לאו דווקא אנשים שמגיעים עצמאית. רוב האנשים מגיעים שהשתחררו מקופות החולים או מבית החולים, אומרים להם, תראו, אתם יכולים להתאשפז בבית, אבל כדי שאתם יוכלו להתאשפז בבית, אתם זקוקים לחמצן. וחמצן יש ביד שרה. לצערנו הרב, היום החמצן הזה אזל, נגמר, הכמויות הן כמויות אסטרונומיות. כמה הזכרתם או כמה מסרתם? יד שרה משאילה, היא לא מזכירה, אנחנו נותנים את זה תמורת פיקדון, כמו כל ציוד יד שרה. כמובן. אנחנו מדברים על אלפים, יש לנו אלפי מחוללי חמצן בחוץ, שאותם צורכים אנשים שחולים בקורונה וזקוקים לחמצן. ומה עושים עכשיו? מר כהן, מה עושים עכשיו? משיגים עוד, או אתה מזמין עוד מחול? איך זה עובד? אז אנחנו פנינו למשרד הבריאות, אגב, כמו שעשינו בגלים הקודמים. אז דבר ראשון, בגל הראשון, אפשר לומר, יד שרה התעשתה בזמן, הזמינה אלפי מחוללי חמצן, אז יצאנו גם איזשהו קמפיין גדול לגיוס תרומות, ובהחלט גייסנו אלפי מחוללי חמצן, שהבאנו פה ממש טיסות, שתי מטוסים הגיעו לארץ עם ציוד נשימתי. היום אין לנו לתת חמצן, זאת אומרת, יש חלק מהסניפים שלצערנו הרב מפנים אותם לבתי החולים. עכשיו, אנחנו כבר בדיון עם משרד הבריאות כמעט חודש ימים, שאנחנו באים, הזהרנו, התרענו, אמרנו, אנחנו אוטוטו נשארים בלי חמצן, בואו, עזרו לנו לעזור לכם ולעם ישראל. אבל בסופו של דבר אנחנו יודעים שלא כולם זקוקים להיות בבתי חולים מאושפזים, כולם יכולים, לא כולם, זאת אומרת, רובם יכולים להגיע הביתה עם חמצן, עם ליווי רפואי, בהשגחה של רופא, באחריות של רופא, אבל לצערנו הרב, אנחנו בשלב זה עדיין לא קיבלנו שום בשורה ממשרד הבריאות. עכשיו, כן. לצערי הרב, תראה, אני שמעתי הבוקר גם את פרופסור רעם, ואני שומע את הרבה מאוד רופאים, ואומרים, תראו, יש פה איזשהו, אתה יודע, מדינת ישראל החליטה לטמון את ראשה בחול, ולהגיד, טוב, יש 700 חולים קשים, ועם זה מתמודדים. ואני בא ואומר, וגם בשיח עם השר, וגם בשיח עם מנכ״ל משרד הבריאות, אני אומר להם בצורה חד משמעית, חברים, יש פה הרבה יותר. אנחנו מדברים על אלפים. עכשיו, האלפים הללו לא מחויב שהם צריכים בית חולים. הם יכולים להישאר בבית, כמו שעשינו את זה בגלים הקודמים. הגענו ל-28,000 חולי קורונה, שהם השיכו לחיות בבית, החלימו, החזיקו את החמצן 4-5 ימים. לאחר שהם החלימו, החזירו את זה לסניפי הצרה. ופה אני פונה שוב למשרד הבריאות. הגשנו לכם הצעה לפני חודש. אני לא יודע למה אתם מחכים. באמת. אין לי מושג למה מחכים משרד הבריאות. אגב, פונים אליי מנהלי בתי חולים. העברתי את כל החומר למשרד הבריאות, ומשרד הבריאות צריך להרים את הכפפה. יש את הציוד, יש את המחוללים. תעבירו סכום של, אגב, גם לא מדובר על הרבה מאוד כסף, מדובר על 9 מיליון שקל של יד שרה, אם הכסף הזה תלך לרכוש מחוללי חמצן. ברור. אגב, בוא ניכנס קצת ממש למספרים. בוא, רגע, שנייה, משה כהן, בוא נעשה ככה, בגלל שהזמן שלנו כבר ממש קצר, אני אודה לך, ואני מבטיח שנהיה איתך בקשר בימים הקרובים, וגם נפנה למשרד הבריאות, ונשאל אותם מה קורה עם המחוללים האלה. חשוב מאוד, כי אנחנו מדברים פה על הצלת חיים, באמת פיקוח נפש, אנחנו מוצפים בבקשות, אין לנו יכולת לעזור לכולם, וזה פשוט יגרום לקריסה. תודה רבה. כמובן, תרומות ליד שרה תמיד מתקבלות בברכה, עושים עבודת קודש. תודה רבה, משה כהן. חסרה אולי התגובה של קופות החולים. קופות החולים נערכו לאשפוזי הבית, ועל פניו... כלומר, מדברים על אשפוזי בית, ועל הצורך באשפוזי בית, ולא מיישמים. מיישמים, אבל ככל הנראה, המעגל הזה, יחד עם מחוללי החמצן, לא נסגר, אבל אני לא רוצה לדבר בשם הקופות, וחשוב לשמוע את... טוב, בטרם ניפרד, רבותיי, משפט סיכום?